טוב לכולם, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לשידור שלנו של הערב. מי שלא יודע לאן הוא הגיע, אז לכאן הגענו. תוכנית 100 ימים זה הנושא שלנו הערב, אני מאוד מאוד שמח שאתם איתנו גם כאן בארץ הזום וגם בפייסבוק לנד, ואני מאוד שמח שיש איתי כאן בחור צעיר ורגיש שיעזור לי להתחיל את הערב. אז אני דוקטור עומר ואברהם מרציאנו, קח את זה. אוקיי, אני שיניתי את השם, אני מזמין גם אותך. אז ערב טוב לכולם, זה היה ספתח של שידור לקרם דה לקרם, מה שנקרא, בחצי שעה הקרובה אנחנו הולכים. קודם כל אני אתחיל את הערב בזו שנוריד את הדברים לקרקע, ונשתף אתכם שלא עברנו הכשרה על ידי שום סוג של מכון או מישהו שמכשיר אותנו למכור לכם איזה תוכנית מסוימת. בחצי שעה הקרובה מה שאתם הולכים לחוות זה את הסיפור האישי שלנו, איך אנחנו בתוך תוכנית 100 ימים שינינו את האורח חיים שלנו, הטמנו אורח חיים בריא, ועשינו שינוי שהוא שינוי קבע בחיים שלנו. אנחנו מאוהבים בתהליך הזה, אנחנו מאמינים שהוא קיים והוא אפשרי לכל אדם שבוחר לחיות באנרגיה גבוהה ובגוף בריא. וככה מבנה הערב הולך להיות זה שאני אציג את עצמי ואת הסיפור האישי שלי, לאחר מכן דוקטור עומר הירש שיעשה את אותו הדבר. אנחנו ניגע ממש בתוכן ובעומק התוכנית, ועוד 35 דקות מעכשיו אנחנו מאמינים שתקבלו את הדרך במלואה, כיצד אתם יוצאים לחופשי מתהליכי דיאטה, והופכים את האורח חיים בריא לאורח חיים כדרך חיים בצורה קלה ופשוטה. אז שלום לכולם, גם לחברים שלנו בפייסבוק, גם למי מכם שפינה את הערב ונמצא איתנו כאן על השידור בזום, תודה רבה. שמי אברהם מרציאנו, אני בן 35 בעוד רגע. אני גר בירושלים, יש לי שני ילדים מופלאים בשם יאה ואילי. הם המצפן לערכים והם המצפן שלי בכללי בחיים. אני רוצה להחזיר אתכם דווקא ל נקודה מסוימת שהייתי בה. זה קרה לפני 8 שנים, הייתי בעמדה, עבדתי בהבטחה באותו זמן, עמדתי בעמדה, בדיוק סיימתי בקלי כוח, בסביבות ה-300 כפיפות בטן, 100 שכיבות צמיחה, וזה הרגל שעשיתי אותו בכל יום. הכל כדי להוריד את הכרס, כדי להצליח להיות עם בטן שטוחה, והדבר הזה התחיל כבר בימי הצבא, שנתיים קודם, שהייתי קצין לוחם בגולני, וכבר התחילה לכרס, ותוך שנתיים הכרס הזו נהייתה כבר 20 קילוגרם יותר ממה שאני היום, ואני זוכר את רמת התסכול ששלושה חודשים עשיתי יום אחרי יום פקלים, אכלתי אולי בין ארוחה לשתי ארוחות ביום, והרמתי את החולצה, הסתכלתי במראה, והייתה שם הרגשת תסכול מאוד גבוהה. אני יכול להגיד לכם שההרגשת תסכול התבטא בביטחון העצמי שלי, נמנעתי מלדבר מול אנשים, משהו שמאוד חשוב לי, נמנעתי מלבטא את עצמי בכל תחומי החיים, וכשהתלמיד מוכן, המורה מגיע, קרוב משפחה, סיפר לי על מוצרים תומכים, על תוכנית שנקראת סלנדרייז, שאיתה קל ופשוט להיפטר מהקולה שהייתי מכור אליה ומהמדשי פיצה שהייתי אוכל פעמיים בשבוע. ואני יכול להגיד לכם שחיפשתי כל דרך, כולל ספורט, כולל תזונה באינטרנט, כלום לא עבד עליי, וכמו שאמרתי שהתלמיד מוכן, המורה מגיע, תוך חודשיים ירדתי 15 קילו בקלות, פשטות והנאה, והדבר המשמעותי ביותר שקרה לי מעבר למהירות ולקלות בתהליך, זה המודעות והכלים שקיבלתי להמשך החיים שלי. ואני רוצה להתחיל את המצגת מלהראות לכם את מעגל המודעות, כתב אותו איידיגר.
מעגל המודעות בעצם זה תמונה שלי לפני אחרי. מעגל המודעות מדבר בעצם על, אני מזמין אתכם לדמיין את כל הידע הזמין הקיים בעולם, ולדמיין שהוא נמצא בתוך מעגל. החלק הקטן ביותר מכל הידע שקיים בעולם, הוא הדברים שאני יודע שאני יודע. אני אתן דוגמה, אני יודע להיות, אני יודע לדבר בעברית, אני יודע לנהוג ברכב, אני יודע להעביר תהליכים אנשים בכל מה שקשור להטמעת הרגלים מקדמים ולהטמעת אמונות חיוביות בחיים. אתם יודעים, לא משנה התחום שאתם מתעסקים בו וכל הדברים שאתם יודעים שאתם יודעים, זה החלק הקטן ביותר. החלק הבא, ממוספר בספרה 2, הוא הדברים שאני יודע שאני לא יודע. לדוגמה, אני יודע שאני לא יודע לדבר בסינית, אני יודע שאני לא יודע להטיס מטוסים, אני לא יודע לייצג אנשים בבית משפט כי אני לא עורך דין, אני לא מומחה במתמטיקה, ומה שרובנו מנסים לעשות בחיים זה להגדיל את 1 על בסיס 2. זאת אומרת, ללכת ולקחת עוד קורס, להיכנס למינוס, לקחת עוד הלוואת גישור כדי לחסות המינוס, במקום להגיע לשורש הבעיה. ולכן רובנו מקבלים תוצאות בינוניות, ולכן גם אתם תבינו את הסיבה בעוד רגע, מדוע 90% מאיתנו חוזרים על דיאטות שוב ושוב ושוב, מקבלים את אותם תוצאות, ולא מבינים מדוע השינוי לא מתרחש. החלק השלישי, שהוא החלק החשוב ביותר והגדול ביותר במעגל הידיעה, מוספר בספרה 3, אלו הדברים שאני לא יודע שאני לא יודע. החלק הבעייתי ביותר במעגל, בחלק הזה של המעגל, שברגע שאני לא יודע שאני לא יודע, אין לי מושג, כי אני לא יודע לשאול על זה שאלות, אני לא שואל את גוגל, אני יכול להיות בטוח שאני חי אורח חיים בריא ומדויק, ועדיין לעלות במשקל ולהיות עם רמת תסכול מאוד גבוהה. מטרת תוכנית 100 ימים היא להכניס אתכם לחלק השלישי במעגל, ולשתף אתכם בדברים שלא ידעתם שאתם לא יודעים. ואנחנו מאמינים בלב שלם שכלל התוכנית תיתן לכם כלים לחיים, והתוכנית הזו תעזור לכם לצאת לחופשי מתהליכי דיאטה. אנחנו נסביר לכם בעוד רגע איך זה עובד. בכללי אני רוצה שתבינו, התוכנית היא לא דיאטה, אנחנו לא מדברים על משטר, אנחנו מדברים על המלצות, אנחנו לא מדברים על מותר ואסור, אלא אנחנו לוקחים אורח חיים ומאמצים אותו כקונספט. יש לכם פה את כל הליווי והתמיכה שאתם צריכים כדי לעשות את השינוי. הדבר הבא והמשמעותי ביותר במצגת הזו, שאני חושב שיכול להיות שעון מעורר עבורכם, זה המחקר שצירפנו כאן למצגת. מחקר שנעשה על 278,000 אנשים, ובעצם המחקר הזה עקב אחרי, כל האנשים האלו בעצם עשו תהליך של דיאטה, עשו תהליך של שינוי ורצון לרדת במשקל. המחקר הזה עקב אחרי האנשים האלו במשך 9 שנים, והשורה התחתונה של המחקר אומרת ש-90% מהדיאטות לא עובדות. מדוע? כי 90% מהנבדקים בשנתיים הראשונות לאחר התהליך, מהאנשים שהצליחו לרדת במשקל, החזירו את המשקל ואף הוסיפו ריבית למשקל שהם היו קודם לכן. וזה מוכיח, מחקר שמוכיח, מדוע 90% מהדיאטות לא עובדות. אז בשביל החלק הבא, אני אשמח להזמין שותף וחבר יקר ומרצה בתוכנית, דוקטור עומר היר, שהוא עשה את התוכנית בעצמו. היום הוא חבר קרוב, אני לומד ממנו המון המון על כל מה שקשור לגוף האדם וליכולת המוחית שלנו לבחור במציאות שאנחנו בוחרים. אז כדאי לכם ככה להתיישב זקוף ולהיות קשובים, הולך להיות מעניין. עומר, שומע אותי? שומע נהדר. תודה רבה על הפתיחה הזו, אברהם. זה באמת נקודה חשובה שאני חושב
אני מקווה שלא ננדנד לכם עליה ליותר מדי, אבל היא מאוד חשובה. התוכנית שאנחנו מציגים לפניכם היא באמת לא תוכנית של דיאטה. היא תוכנית שאמורה לעזור לכם לשנות את הרגלי האכילה שלכם, את מערכת היחסים שלכם עם אוכל, מערכת היחסים שלכם עם הגוף שלכם, כדי באמת לאמץ אורח חיים בריא. ואני מקווה שאתם תראו לפחות חלק מזה כאן, ואני מבטיח לכם שהרבה יותר מזה בהמשך. אז כמו שאברהם אמר, שמי עומר היר, שאני דוקטור לכירופרקטיקה, אני מתמחה בנוירולוגיה תפקודית, ואני כאן מהרבה סיבות. אחת הסיבות העיקריות זה שאני לפני שנתיים השלמתי תהליך של חצי שנה בערך, שבמהלכו ירדתי 15 קילו. עכשיו, ככה בערך אני נראה גם היום. התמונה משמאל היא ממש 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 רגע לפני שהתחלתי את התהליך. כשמה שמעניין בזה זה שאני היום בן 41 וחצי, יש לי 4 ילדים, אני נשוי באושר, ואני זוכר את זה בגיל 13 כבר רוצה לעשות דיאטה. אוקיי, אני מבקש מאמא שלי לקנות לי סלים פאסט, שאני לא יודע אם אתם יודעים מה זה, אבל זה באמת חר של דיאטה. זה שייקים מאפנים שלא עושים באמת יותר מדי, זה פשוט חר של דיאטה. אפילו כשהייתי שחיין והתאמנתי 8 פעמים בשבוע, שעתיים וחצי, הוצאתי באמת טונות של קלוריות, עדיין לכולם מסביבי היו ריבועים ומפוסלים וזה, ואצלי הייתה שכבת הגנה קטנה מעל. אני זוכר שכשהייתי לקראת סוף השירות הצבאי שלי, פתאום עליתי על המשקל ונחרדתי, ראיתי 94 קילו, ונכנסתי לאיזה דיאטת קסח של איזה 4 חודשים, והצלחתי להגיע ל-88 קילו, והייתי מאושר עד הגג, לא אכלתי כלום, אכלתי מנות חמות וזהו בערך, בארוחת צהריים אחת ביום, ובערך 3 חודשים אחרי שירדתי ל-88, עליתי כבר ל-97, ולפני 3.5 שנים, משהו כזה, עשיתי עוד פעם תהליך הרבה יותר מבוקר, הרבה יותר מקצועי, אני יודע מה לעשות, ובאמת הצלחתי לרדת מאזור ה-101-102 קילו לאזור ה-94 קילו, על פני 7 חודשים, עם אימונים, ו-8-16, ותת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 ת
שנתיים אחרי זה כבר הייתי בחזרה 100 קילו. חצי שנה אחרי זה התחלתי את התהליך שאנחנו מדברים עליו, ואנחנו היום שנתיים אחרי, ואני נע בין ה-85 ל-86, שזה פחות ממה ששקלתי כשהתגייסתי לצבא. אוקיי? אני מזכיר לכם שאני כבר בין 41 וחצי. אז אני כאן כי עבורי זה עשה הבדל תהומי במערכת היחסים שלי עם אוכל, ואני רוצה לעזור לכם לעשות את אותו סוויץ'. בסדר? אז למה דיאטת לא עבודת? יש המון המון גורמים שיכולים להשפיע על היכולת שלנו לאבד שומן בטני, לאבד רקמת שומן מיותרת. אוקיי, אנחנו צריכים קצת רקמת שומן, אבל רקמת שומן מיותרת, יש הרבה מאוד תהליכים שעומדים בינינו לבין להיפטר מהדבר הזה, כי רקמת השומן בסופו של דבר זה מחסני החירום של הגוף שלנו, והגוף לא אוהב לוותר על מחסני החירום בכל מיני מקרים. למשל, כשיש לו חוסר איזון הורמונלי, כשהגוף לא נמצא באיזון והוא כל הזמן לא יודע למה לצפות, עכשיו יש לנו קפיצה של ההורמון הזה, עכשיו יש לנו קפיצה של ההורמון הזה, עכשיו אני בסטרס, עכשיו אני רעב, עכשיו אני עם יותר מדי סוכר. כל הזמן קפיצות כאלה, אז הוא לא ישחרר את מחסני החירום, כי לך תדע מה יהיה מחר. אם אני כל הזמן נחשף לרעלים, לא משנה כרגע מאיפה, זיהום אוויר, זיהום של מים, חומרי ריסוס, לא חשוב מה, אז אני לא יכול לשחרר את רקמת השומן, כי בתוך רקמת השומן נאגרים כל הרעלים שהגוף לא מצליח להיפטר מהם. אוקיי, אם הרעלים עברו בכבד והיה עומס בכבד והוא לא הספיק להתעסק עם הרעלים האלה, הדבר הראשון שהגוף יכול לעשות את זה להחביא אותם בתוך רקמת השומן, ושם הם יישארו כל זמן שהגוף יכול להשאיר אותם שם, כי שם הם לא באים במגע, הם לא מסוכנים. אבל אם אני כל הזמן נחשף לזיהומים, אז הכבד שלי לא יכול לעשות את העבודה שלו, ואני לא אוכל לשחרר, את הרקמת שומן. אם אני נשוי מאוד לאוכל בהקשר של להרגיש טוב עם עצמי או להרגיש טוב, תהיה לי בעיה, ואחת הבעיות הכי גדולות של החברה שלנו היום זה שאוכל הוא המרכיב הכי הכי בסיסי בלגרום לאנשים לכאורה להרגיש יותר טוב. זה גם אחד הפרסים הכי נפוצים. אוקיי? ואצלנו ביהדות אנחנו יודעים את זה הכי טוב, ניסו להרוג אותנו, לא, הצליחו, אנחנו מוצמים, ניסו להרוג אותנו, לא הצליחו, אנחנו אוכלים. אוקיי? אבל זה גם נכון לכל ילד, אוי, איזה כיף שבאת, בוא ניתן לך משהו מתוק. אוי, מה כואב לך משהו, בוא ניתן לך משהו מתוק. וכולי וכולי. אוקיי, אז מה, ניצחנו את האליפות, יאללה בואו נלך למסעדה. יש יום הולדת, בואו נאכל עוגה. אוקיי?
עכשיו, אני לא אומר שהכל רע, אני רק אומר שזה איזשהו הרגל תרבותי של לחבר תחושה טובה עם אוכל. אוקיי? אגירת שומן, אנחנו נדבר על זה עוד רגע, הפחתה בהוצאת אנרגיה, כמעט כולנו היום הרבה פחות פעילים ממה שאנחנו צריכים להיות, אנחנו יושבים המון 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 שעות, וזה הולך ומחמיר ככל שעידן המחשבים ועידן המידע מתפשט. בעיות בשינה, יש להם כל כך הרבה סיבות, אני עושה הרצאה שלמה על זה כחלק מהתוכנית שלנו, כי באמת בעיות בשינה זה אחד המרכיבים שהכי הכי הכי פוגעים בנו, מבחינת היכולת שלנו לרדת במשקל. אני אתן לכם רק אנקדוטה אחת פשוטה, לילה אחד שבו ישנתם פחות מחמש שעות, יכול לעכב את הירידה במשקל שלכם לשבוע שלם. אוקיי? אז תשנו, זה חשוב, לפחות שבע שעות בלילה. בואו נמשיך. דיברנו קצת על אגירת שומן. שימו לב מה קורה כשאנחנו אוכלים ארוחה עשירה בסוכר. זה הקו הסגול שאתם רואים כאן. ארוחה שהיא עשירה בסוכר, מהר מקפיצה את רמות הסוכר בגוף, עד למקום שבו הן ממש נהיות מסוכנות. אוקיי, ככל שהרמות סוכר בדם נהיות יותר גבוהות, ככה הגוף רוצה יותר מהר להיפטר מהסוכר, והדרך היחידה שיש לו לעשות את זה, זה להפסיק לחלוטין את השימוש בחומצות שומן, ולהתחיל לאגור שומן. אוקיי? כיוון שזה קורה, מהר מאוד הגוף מנצל את כל הסוכר שלו, ואז בבת אחת הסוכר נופל, אנחנו מיד נכנסים בסטרס, יש קפיצה של הורמונים, מיד שחרור של סוכר לדם, אבל אני כבר בסטרס ואני כבר רוצה לאכול, אז אני גם אוכל ואני אוכל יותר מדי, ועוד פעם הדבר הזה חוזר על עצמו. לעומת זאת, אם אנחנו נצליח לשנות את הרגלי התזונה שלנו, ואחד הדברים העיקריים שהתוכנית הזו עוזרת לנו לעשות, זה לשמור אותנו עם תזונה שהיא יותר מתאימה לקו הירוק הזה, שזו תזונה ששומרת על רמות סוכר מבוסתות, לא גבוהות מדי, לא נמוכות מדי. בצורה זו, אנחנו משתמשים בסוכר, ויש לנו עדיין מספיק זמן להתחיל להשתמש ברקמת השומן שלנו. אוקיי? עכשיו, זה לא מספיק לדעת איך לאכול מבחינת התחולה של התזונה שלנו. חשוב גם לדעת מתי אנחנו אוכלים, כי כשאנחנו אוכלים אנחנו מפרישים אינסולין, ולאינסולין שלנו, כמו שאמרנו, הורמון, יש השפעות משמעותיות, בעיקר על אגירת שומן, כשזה נוגע לגוף, יש לזה עוד הרבה השפעות אחרות, שגם עליהן אנחנו מדברים כחלק מהתוכנית. אבל אחת הבעיות היא שרובנו הגדול, יום התזונה שלנו נראה בערך ככה, אנחנו נותנים ארוחת בוקר, אחר כך חטיף, אחר כך ארוחת צהריים, אחר כך עוד קפה עם חטיף, או משהו מתוק, או משהו מלוח, אחר כך ארוחת ערב, יחסית מוקדם, כי כדאי לאכול ארוחת ערב מוקדם, אבל אז אנחנו יושבים ורואים טלוויזיה, ואוכלים עוד איזה משהו, או שעובדים במחשב עד 12:30, 2 בלילה, ואוכלים עוד איזה משהו, ואז הולכים לישון, 6 שעות במקרה הטוב, פחות מזה במקרה הפחות טוב, ולא נותנים בכלל לגוף שלנו להיות במקום שבו האינסולין יורד, אנחנו בצום, אנחנו מאפשרים לגוף להשתמש במה שיש לו וכולי. אם אנחנו נצליח לשנות את ההרגל הזה למשהו כזה, זאת אומרת לאכול ארוחה ואז לתת לגוף לנוח, ולאכול ארוחה ולתת לגוף לנוח, ולאכול ארוחה ולתת לגוף לנוח על פני כל הלילה, 8 שעות שינה, 8 שעות של צום, רצוי אפילו יותר, 10 ו-12 שעות של צום ביום, היכולת שלנו להשתמש בה, אינסולין ובהורמונים אחרים שבעצם עוזרים לבסט את הרעב שלנו וכולי, תעלה בצורה משמעותית ותעזור לנו לרדת הרבה יותר מהר במשקל ובהיקפים, ובכלל להיות בריאים יותר. ושוב, זה חלק מהדברים המאוד משמעותיים שאנחנו מנסים לעזור לכם להטמיע במהלך התוכנית הזאת. אני רוצה להזמין את אברהם בחזרה כדי שיעבור איתכם על מה באמת אתם הולכים לקבל בתוכנית. אז אברהם, המצלמה שלך. אז ערב טוב, החלק הבא אנחנו בעצם הולכים לדבר על כל הליווי והתמיכה שאתם מקבלים במהלך התוכנית, במהלך המאה הימים, ובעצם הבנו שדרך לזהות את האתגרים שאנשים מתמודדים איתם בתהליך של שינוי, דרך מענה על אותם אתגרים, אנחנו בעצם מעלים ומבדים את ההצלחה שלכם בתוכנית. החלק הראשון, והוא החלק המשמעותי ביותר, זה החלק התזונתי. יש שיגידו ש-90% מקבלת התוצאה, זה בעצם מענה בחלק התזונתי. החלק הזה הוא רחב מאוד. הוא גם מלווה בפורמולות של צמחים התומכים בכם בתהליך השינוי, שדוקטור עומר הירש ירחיב על זה בהמשך. אנשי מקצוע מתחום התזונה, כגון נטורופטים, מאמני תזונה, אנשים שלמדו מספר שנים על עולם החי והצומח, איך להרכיב תפריט, ובעצם הם מלווים את כל התוכנית
גם בבניית תפריטים שלכם וגם בשידורים במהלך כל התוכנית. כל אחד מכם מקבל תפריט תזונתי על פי שאלון שהוא ענה ברגע שהוא יצטרף לתוכנית. קבוצת פייסבוק הכוללת כבר מאות מתכונים, כלילים פשוטים להכנה שזמינים לכם, וקבוצת וואטסאפ שזמינה לשאלות בכל רגע נתון. זה החלק התזונתי. החלק הבא זו התודעה שלנו. אז אני יכול לשתף אתכם שבדיוק השינוי במה שקשור למודעות, בעצם הטמעת הרגלים חדשים בחיים, ובכלל כל האמונות שלי לגבי אוכל, המערכת יחסים שלי עם אוכל, כל הנושא הזה מועבר בתכנים גם על ידי אנשי המקצוע מתחום הרפואה המשלימה, וגם מאמנים מעולם ה-NLP, CBT, ועוד. יש מגוון של תכנים, ממש הרצאות וקורסים, שאתם עוברים במהלך 100 הימים, ואנחנו יודעים שהשינוי הזה עושה את השינוי קבוע ולאורך הזמן. החלק הבא זה החלק שקשור לגוף, המכונה שאנחנו מתקיימים בה, משהו שאנחנו, הדבר היחיד שאנחנו מקבלים אותו איתנו ביום הראשון, כשאנחנו נולדים לאוויר, יוצאים לאוויר העולם, וזה הדבר האחרון שאנחנו מחזירים ביומנו האחרון. ולכן חשוב מאוד לתפקד ולתפעל את הגוף, כדי לרדת במשקל בדרך ובמהירות שאנחנו מדברים בתוך התוכנית, שזה בין 10-20 קילוגרם ב-100 הימים, אין צורך לעשות פעילות גופנית עצימה. עם זאת, התוכנית מדברת על אורח חיים בריא, ולכן אנחנו עושים פה, מתקיימים כאן שיעורים מעולם הפילאטיס, יוגה, טאבטה, קיקבוקסינג ועוד, וכל התכנים בעצם מותאמים להצרת היקפים, עיצוב וחיטוב הגוף, ולעזור לכם בעצם, אם אתם נמצאים היום בנקודה שאתם לא אוהבים ספורט, אז אנחנו מאמינים שהתוכנית תעזור לכם להתאהב בספורט כדרך חיים. החלק הבא והאחרון שמשלים את הליווי, את המעטפת של ה-360, זה עולם הנשמה שלנו, עולם הנשימה, נשמה. אז היום יש המון מחקרים, ואנחנו יודעים, המדע כבר מדבר על זה, שלמערכת העיכול שלנו יש שכל משלה, מוח משלה. אז היום יש מחקרים חדשניים שמראים שלנשמה שלנו, לנפש שלנו, יש התנהלות משלה, וזה עולם שלם. עולם הרגש מתקשר גם לאיך אנחנו נושמים, איך אנחנו מעכלים את העולם. זה מתחבר גם מאוד למצב הכלכלי שלנו בחיים, והנושא הזה מועבר, בעצם יש כאן תכנים שמועברים על ידי אנשי מקצוע, כמו מיינדפולנס, כלכלת הרגש ועוד. זהו כלל הליווי והתמיכה שאתם מקבלים במהלך כל 100 הימים, ואני יכול להגיד לכם בצורה אחראית מתוך 10 שנים בעולם הבריאות, בעולם היזמות של הבריאות, זה שאין היום תוכנית בארץ, או בכלל תוכנית שאני מכיר, שנותנת מעטפת כזו שלמה, עם המוצרים שיודעים לעשות את העבודה בפני עצמם. רוצה להחזיר את השידור אליך, עומר, תודה רבה. תודה אברהם. אז אני רוצה קצת לעבור איתכם. אברהם, אם אתה יכול לסגור את המצלמה, אחרת לא רואים את זה כמו שצריך בפייסבוק. תודה. אני רוצה קצת לעבור איתכם על מה דרוש לנו בעצם כדי לרדת במשקל כמו שצריך, אוקיי? כמו, זה ירידה במשקל, זה לא רק לאכול פחות. זה יותר מורכב מזה, כמו שכבר רמזתי לכם. אז אם נסתכל ככה מלמעלה, נתחיל מהעליון ויותר ונעבור ימינה לפי כיוון השעון, נתחיל מ-12 ונעבור משם, אז כמובן שפעילות גופנית זה חשוב, אבל אתם תגלו במהלך התוכנית שזה ממש לא הדבר הכי חשוב, אוקיי? כי רוב האנרגיה, רוב ההוצאה הקלורית שלנו במהלך היום, זה הלחיות, זה הלנשום, זה קצב הלב, זה מערכת העיכול, זה המחשבות שלנו, זה דברים שבעצם אנחנו עושים גם אם אנחנו נשכב במיטה ולא נעשה שום דבר. לפעילות הגופנית שלנו יש יכולת השפעה של
אחוזים, אבל לא מאוד מאוד גדולה, ולכן לעשות פעילות זה חשוב, אבל כמו שאברהם כבר אמר, במיוחד בתוכנית הזו אנחנו לא רוצים פעילות עצימה מאוד, כי גם כשאנחנו עושים פעילות עצימה, אנחנו מאמיסים מאוד על הגוף דברים שהוא צריך עכשיו להיפטר מהם, כמו רדיקלים חופשיים וחומרי פסולת אחרים, אז יש לזה גם חסרונות. אם נמשיך בכיוון הזה, אז אחד הדברים שפעילות פיזית חשוב להם, זה באמת לעזור לנו לאזן את ההורמונים שלנו, אבל יש עוד דברים כמו שינה וכמו תזונה וכמו ניהול סטרס שנדבר עליהם, שכולם בסופו של דבר עוזרים לנו לאזן את ההורמונים שלנו, וכשההורמונים שלנו לא מאוזנים, אז לפעמים אנחנו צריכים אפילו עזרה של בעל מקצוע כדי לסגור את הפינה הזו ובאמת להצליח. אחת הבעיות הכי גדולות שלנו, במיוחד של אנשים שנאבקים בירידה במשקל הרבה מאוד שנים, זה חשקים וצורך בפחמימות. יש המון סיבות ללמה זה קורה, אבל עוד מעט אני אציג בפניכם את המוצרים שאנחנו עובדים איתם, ואתם, באמת אחד הדברים שהם הכי עוזרים איתם, זה עם הבעיה הספציפית הזו. אמרתי כבר קודם שפעילות פיזית מעלה את הרדיקלים החופשיים. רדיקלים חופשיים גורמים למה שנקרא עול חמצוני, או oxidative stress. כשאנחנו ב-oxidative stress גבוה, אנחנו במצב של סטרס פיזי בגוף, וכבר אמרתי לכם קודם שכשהגוף שלנו בסטרס, הוא לא משחרר מחסנים. הוא לא משחרר את מחסני החירום שלנו. כמובן שאחת הבעיות הכי גדולות בירידה במשקל, זה שאנחנו אוכלים יותר מדי ואנחנו מרגישים רעבים כל הזמן. בדרך כלל זה כי אנחנו לא אוכלים מספיק, ואנחנו לא אוכלים את הדברים הנכונים, אנחנו לא אוכלים מספיק שומנים, אנחנו לא אוכלים מספיק חלבונים. אז אחד הדברים שאתם תלמדו כאן זה באמת איך כן לבנות צלחת שיש בה מספיק חלבונים ומספיק שומנים כדי באמת לא להיות רעבים כל היום. וגם המוצרים שאני אציג לכם עוד רגע מאוד עוזרים עם המרכיב הזה גם כן. מה שנקרא תזונה תאית או cellular nutrition, זה אומר שאנחנו רוצים לתת לתאים את מה שהם צריכים כדי להיות בריאים. אמרנו, המטרה היא כאן לפתח אורח חיים בריא ולא רק לרדת במשקל או להוריד היקפים. אז יש כל מיני דרכים לעשות את זה, מעבר לכמובן לאכול את האוכל נקי וכולי, יש אנשים שצריכים גם לקחת תוספי תזונה וכל מיני דברים כאלה, אני לא רוצה להרחיב על זה כרגע. אמרתי כבר קודם ששינה וסטרס זה שני גורמים שמאוד מאוד מאוד משפיעים על היכולת שלנו לרדת במשקל, ואנחנו נלמד איך לישון יותר טוב ואיך לנהל את הסטרס שלנו. דיברנו כבר קודם על מה קורה כשאנחנו כל הזמן אוכלים, אנחנו מגבירים את הכמות אינסולין בגוף שלנו, ואנחנו בעצם מייצרים מצב שהגוף כבר לא מתרגש מזה. אוקיי, אז יש קפיצת אינסולין, לא שם עליך, וזה כבר מביא אותנו למקום של תנגודת אינסולין וסכרת סוג 2. אנחנו כמובן רוצים לאכול פחות. אוקיי, אנחנו עכשיו בשעה 8, מי שלא הבין. אנחנו קצת רוצים לאכול פחות, אבל שוב, כשאנחנו אוכלים פחות מדי, אנחנו נכנסים למצב של סטרס, וזה גם כן לא טוב, אנחנו נכנסים למצב של רעב ותחושה של כל הזמן, אני רוצה לאכול כל הזמן, וזה גם כן לא טוב, אז צריך לאכול פחות, אבל לא להגזים. וגם צריך לזכור שלא כל אוכל זה, לא כל דבר שאוכלים הוא עם ערך קלורי זהה. אנחנו צריכים שהחיידקי מעיים שלנו יהיו בריאים. חלק מאוד גדול מהעיכול שלנו נעשה על ידי חיידקי מעיים. אנחנו כל הזמן בסטרס, אם אנחנו חולים הרבה, מערכת החיסון שלנו לא בריאה, ואנחנו לוקחים הרבה אנטיביוטיקה למשל, יהיו לנו בעיות עם חיידקי המעיים. אנחנו צריכים לוודא שהמטאבוליזם שלנו תקין, יש כל מיני דברים שיכולים להפריע לזה. בעיות בתיירואיד זה רק, בבלוטת הטריז זה רק דוגמה אחת, אבל יש עוד המון המון דברים אחרים. והדבר האחרון שאנחנו גם נדבר עליו, אני בטוח לא מעט במהלך התוכנית, זה דלקת. תהליכי דלקת מאוד מאוד מפריעים לנו מכל מיני סיבות, גם בירידה במשקל, אבל לא רק. וזה אחד הדברים שאנחנו חייבים ללמוד לווסת אותו, לשלוט בו וכולי, ושוב, זה הכל דברים שאתם תקבלו מחלק או מאחד לפחות מהמלווים שתכף אני אציג לכם בתוכנית הזו. אוקיי? אז בואו ניכנס לתוכנית עצמה, התוכנית נקראת Slenderize, זה שם המוצר, וזו שיטה לבקרת משקל, שימו לב, לא לירידה במשקל, אלא בקרת משקל, זאת אומרת, אנחנו רוצים שתגיעו ליעד שלכם ותשמרו על היעד שלכם בזמן ארוך, אוקיי? היא מוכחת מדעית, עד הקצב ירידה במשקל הוא עד פי שלוש יותר מהיר מדיאטה פשוטה ופעילות גופנית בלבד. הבסיס העיקרי שלה זה תמציאות צמחים שתכף אני אראה לכם, והנקודה כאן באמת שהיא מספקת תוצאות שהן לטווח ארוך, ותכף אתם תראו חלק מהדוגמאות. מה שיפה במוצרים האלה זה שהם עובדים ביחד בצורה סינרגיסטית.
אוקיי, הם תומכים אחד בשני, ולכן יש כמה חשיבות מסוימת להשתמש בכל המוצרים, או לפחות בחלק גדול מהמוצרים שאנחנו נציג לכם, זה פשוט יעזור לכם להשיג תוצאות יותר מהירות ויותר יעילות, זה לא אומר שחייבים, זה רק אומר שזה יעבוד יותר טוב, אוקיי? אז בואו ניכנס באמת למוצרים עצמם. המוצר הראשון, או המרכיב הראשון של המוצר העיקרי, זה טיפות היום. יש לנו שני סטים של טיפות, טיפות יום וטיפות לילה. טיפות היום, אנחנו לוקחים אותם שלוש פעמים ביום, לפני הארוחה, 20-30 דקות לפני הארוחה, כאשר כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לערבב את הבקבוק, להוציא עם הטפטפת ולשים 0.7 מיליליטר, יש שם סימנים, ואם יש לכם 0.75, אז פשוט לעשות קצת פחות, זה יוצא בין 13 ל-15 טיפות, שלוש פעמים ביום, זה הכל. לא מסובך, נכון? בין הטיפות לבין האוכל, לא לאכול, לא מסובך. האפקטים העיקריים של הטיפות האלה הם שלושה. אחד, כמו שאמרתי, זה קצת מגביר את המטאבוליזם. אמרנו, אנחנו רוצים שיהיה לנו מטאבוליזם בריא, אז זה קצת מגביר את המטאבוליזם, מאפשר לגוף לשרוף קצת יותר קלוריות במהלך היום. הדבר השני, זה עוזר לנו, כמו שאמרתי לכם קודם, לשמור על רמות סוכר בטווח הזה שתיארתי לכם קודם, בין שני הקווים האדומים המקווקווים, עם הקו הירוק באמצע, זה עוזר לנו לשמור אותנו שמה, כדי שבאמת נוכל להשתמש בחומצות השומן שלנו כמקור אנרגיה, ולא נצטרך לשמור אותם, אוקיי? והדבר השלישי, חשוב לא פחות, כמו שאמרתי קודם, יש לנו כלי שעוזר לנו להוריד את החשקים, לעזור לנו לשלוט בתיאבון שלנו קצת יותר, להרגיש יותר שובע, במיוחד בהקשר של מתוקים ופחמימות. אחת ההשפעות היפות מאוד של הטיפות האלה זה שהן עוזרות להרגיש פחות את הדחפים האלה. טיפות הלילה, אנחנו לוקחים אותם פעם אחת ביום, שעה, שעתיים לפני השינה, אנחנו לוקחים ישר 2 מיליליטר, שזה 2 מזלפים מלאים, רצוי לפחות שעה לפני לסיים כבר את ארוחת הערב, ואחרי הטיפות לא לאכול יותר עד למחרת בבוקר, אוקיי? טיפות הלילה נותנות לנו כמה פתרונות חשובים, אחד, הם מאפשרים לגוף להמשיך ולהשתמש במאגרי השומן שלו במהלך הלילה בצורה נקייה, על ידי זה ששוב הם ממשיכים לשמור על רמות הסוכר בדם שהן מאוזנות יחסית. שנית, הן תומכות, עוזרות לתמוך בחיידקי המעיים, דיברנו קודם שחיידקי המעיים זה משהו מאוד חשוב, אז אחד הדברים שהם עושים זה עוזרים לנו לתמוך בחיידקי המעיים, בפלורה הטבעית של המעי, והדבר השלישי והחשוב לא פחות, זה הם עוזרים לנו להירגע ולישון יותר טוב. אוקיי? להירגע ולישון יותר טוב. אז אלה טיפות היום וטיפות הלילה, וזה המרכיב העיקרי שאיתו אנחנו עובדים. אבל יש עוד כמה מרכיבים שאני רוצה להציג לכם. הראשון זה ניקוי רעלים. דיברנו קודם על זה שכשיש לנו הרבה רעלים, הגוף שלנו לא רוצה להיפטר מרעלים אחרים שכבר לכודים ברקמת השומן, כי הוא לא יכול להתמודד איתם. אז אנחנו רוצים לעשות ניקוי רעלים כדי לאפשר לכבד להירגע, ובעצם להתמודד עם הרעלים שמשתחררים אל הגוף בזמן שאנחנו יורדים במשקל ומורידים במסת השומן שלנו. אני לא רוצה להיכנס למרכיבים של המוצר הזה, למרות שהוא מוצר באמת באמת פנטסטי, אבל ניקוי רעלים זה, זה, זה תהליך שלדעתי יכול להוות את כל ההבדל בין תהליך מוצלח לתהליך לא מוצלח, אוקיי? והמוצר השלישי, או המרכיב השלישי כאן, זה השייק הזה, שבעצם מאפשר לנו או נותן לנו תחליף ארוחה. זה לא שייק חלבון, זה לא משהו לקחת לפני חדר כושר, זה תחליף ארוחה. יש בזה שומנים, חלבונים, ויטמינים, מינרלים, סוכרים מורכבים, אנזימי קול, כל מה שאתם צריכים בארוחה. אוקיי? עם ערך קלורי מאוד נמוך. אז אחד הדברים שבאמת מאוד עוזרים לנו, שוב, להשיג תוצאות יחסית מהירות, אז אם אנחנו באים, לוקחים שתי כפיות מהדבר הזה, שמים אותם בתוך כוס או בקבוק, מערבבים טוב טוב טוב, אפשר מי שרוצה להוסיף את זה לאיזה שייק של בוקר, יש לזה טעם של וניל מאוד נחמד, מי שרוצה להוסיף גם כפית קקאו, או להשתמש באיזשהו שייק נוסף עם, עם טעם אחר וכולי, לעשות את זה יותר מעניין, הלאה בבאללה. כלי מאוד מאוד יעיל, מאוד מאוד פשוט, משביע, אני מאוד מאוד ממליץ להשתמש בו כחלק מהתוכנית, זה חלק מארוחת הבוקר שלי פעמיים בשבוע, גם היום שאני כבר לא ממש עושה את התוכנית, כי אני השגתי בערך את היעד שלי. אני רוצה להראות לכם כמה אנשים מדהימים שהסכימו שנשתף את התמונות שלהם, פשוט כי הם עשו תהליכים מדהימים, והראשונה זה מירב קורן, שאני לשמחתי מכיר אותה אישית, שהורידה 20 קילוגרם כבר לפני יותר משנה,
ועשתה באמת תהליך מדהים, וגם השתתפה בחלק מהתוכניות שלנו כתומכת. היא היום בחייה קצת יותר עמוסה, אז היא בתוכנית הקרובה לא תוכל להשתתף, אבל אני בטוח שהיא תחזור בעתיד. מיכל נורי, שהיא אחת מיוזמות התוכנית הזו, השילה בעצמה 10 קילוגרם, היא טכנולוגית מזון, והיא מבינה המון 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 לכל מה שקשור לתוספי תזונה ומה נכנס בהם, אז זה כבר אומר לכם עד כמה איכותיים המוצרים שאנחנו עובדים איתם. אריאלה טל, שהיא חצי מהזוג שבכלל הביא את החברה הזו שאנחנו עובדים איתה, ג'אריקס לישראל, וכבר לפני 7 שנים היא הורידה, לדעתי זה כבר עוד מעט 8, 14 קילוגרם, וזה עדיין ככה, כמו שאמרתי קודם, תוצאות לטווח ארוך, זה מה שאנחנו רוצים להשיג פה. ארז אהרוני, שנמצא איתנו כאן בזום, שכבר השיל 20 קילוגרם, והוא עוזר לנו בתוכנית ותומך בכם, ונותן המון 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 ידע, ויש לו היום, הוא הלך בעצמו והתחיל ללמוד על תזונה, ואיך לאכול יותר נכון, ולעשות מזה באמת, לרכוש ידע מקצועי, וזה מדהים התהליך שהוא עובר. אבנר רובר, אני אלך קצת יותר מהר ברשותכם, סליחה, כי אמרנו 35 דקות וזה מתקרב, אבנר רוברמן, שכבר הוריד 9 קילוגרם ו-10 סנטימטר, אייל, 20 קילוגרם, יוני, 17 קילוגרם ו-4 מידות במכנסיים, גל, שלדעתי הוא גם נמצא איתנו כאן, שהוריד 14 קילוגרם, וגם כבר 2 ומשהו אחרי התהליך, והוא עדיין נמצא שם, והוא גם איתנו חלק מהתוכנית, ועוזר לתמוך, ועוזר לחלוק מהידע ומהניסיון שלו. אגב, לגביי, רק רציתי להגיד לכם שאני נאלצתי לרכוש מלתחה כמעט חדשה לחלוטין, כי כל המלתחה שלי הייתה גדולה עליי, כי ירדתי שתי מידות בחולצה ו3 מידות במכנסיים ו4 חורים בחגורה, חוץ מה-15 קילה. אז מה שאתם רואים כאן זה דוגמה לשבוע ממוצע בתוכנית שלנו, אוקיי? כמעט כל יום ראשון, כמעט כל יום יש איזושהי הרצאה, לפעמים 2 ולפעמים 3, יש אימונים, יש אימוני כושר, יש אימוני מוח, ואני, ובאמת כל יום יש לכם פה בעלי מקצוע שבאים ותורמים מזמנם חינם אין כסף, פשוט כדי שאתם תוכלו להצליח יותר טוב, ותוכלו להשיג את המטרות שלכם בצורה הכי בריאה והכי נכונה שיש. אוקיי? ואני רוצה להציג לכם את הבעלי מקצוע האלה. אז ראשונה בסדר, בלי סיבה מיוחדת, זאת דינה סרפר, שהיא נטורופטית, עם המון המון ניסיון, מאמנת ויועצת לאורח חיים בריא, ואנחנו מאוד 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 שמחים שהיא חלק מהצוות שלנו, שנותנת המון המון מידע. רונה ברק, גם היא מרצה ומטפלת ברפואה סינית, עם באמת מעל 20 שנה ניסיון, ונותנת לכם כל יום ראשון הדרכה, כל מי שרוצה לעשות שינוי בחיים שלו, אני ממליץ לשמוע את ההרצאות של רונה. נועה פרומן, שהיא נטורופטית ומפתחת שיטת I Love It, שהיא מומחית לעזור לאנשים לרדת במשקל, זה מה שהיא עושה כל יום, ואני מקווה מאוד שהיא תחזור גם במחזור הקרוב. שרית בנוז, שהיא מאמנת ויועצת עסקית ולקחה את השינוי באורח חיים כחלק אינטגרלי מהחיים שלה, והיא תיתן לכם אימונים מנטליים מדהימים שיעזרו לכם לשנות את התודעה שלכם ולעשות סוויץ' בראש. אברהם מרציאנו, אני לא יודע אם אתם מכירים אותו, אם ראיתם אותו אי פעם, אבל הבחור יש המון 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 ניסיון, המון ניסיון בלעזור לאנשים לשנות את אורח החיים שלהם. הוא כבר העיד על עצמו, אבל אין לנחתום. אז אני אעיד עליו שהוא, מהרצאה אחת שלו לקחתי טיפ שמלווה אותי כבר 2.5 שנים, אז זה אומר לכם הרבה. את מיכל כבר ראינו, אבל היא גם כן חלק מהתוכנית שלנו כמובן, לא רק בתור דוגמנית, אלא גם כחלק מבעלי המקצוע שתומכים בכם. פז לוי, הלו היא ספורטי פז, נותנת לכם אימוני כושר, בדיוק היום בבוקר דיברנו עם אברהם והוא התלונן שאתמול האימון קרה אותו, לא סתם. חנה פפנהיים, שהיא מאמנת לאורך חיים בריא, וגם יש לה המון ידע והמון ניסיון והמון הבנה של איך לעזור לכם, ויש עוד איזה בחור אחד שיעזור לכם להבין איך המוח שלכם בעצם עוזר לכם גם לרדת במשקל וגם להיות יותר בריאים, ואיך אתם יכולים לשנות את התפקוד של המוח שלכם. אז זה מה שאני אעשה איתכם
בתקופה שלנו ביחד. ובנימה אופטימית זו אני אחזיר את השרביט לאברהם, לסכם את הערב ולתת לכם את פרטי המידע האחרונים, אז אברהם, בבקשה. תודה רבה, כמה ידע. אז תוכנית 100 ימים בעצם נותנת לכם מעטפת מלאה, שמחבקת אתכם ועוזרת לכם לעשות את התהליך בצורה קלה ופשוטה, ממש צעד אחרי צעד, יד ביד, ואנחנו יודעים שהמאה הצעדים הקטנים שנעשה יחד, יטמיעו אורח חיים for life. אז אם אתם שואלים את עצמכם אחרי כל הידע המדהים ואחרי כל ההבנה של מה אתם מקבלים כאן כחלק מהתוכנית, ואתם שואלים את עצמכם, אוקיי, מה הצעד הבא? אז הצעד הבא הוא שאנשי המקצוע בתוך התוכנית הרכבנו את המסלולים המתאימים ביותר לאנשים שרוצים לעשות תהליך של שינוי אורח חיים ולרדת במינימום 10 קילוגרם ב-100 ימים. אוקיי, אני כן חשוב לי לציין לכם, בגלל שזה זוהי לא דיאטה, יש איתנו אנשים שגם המטרה שלהם זה לעלות 10 קילוגרם ב-100 ימים. אז תזכרו, זה אורח חיים, ולכן אנחנו מדברים על בקרת משקל ולא על דיאטה. המסלול השלם והמשלים ביותר שקיים בתוכנית, שנותן את כלל המעטפת, נקרא בשם פרימיום, זה המסלול שאתם רואים למעלה. המסלול הזה כולל בתוכו את כל הליווי והתמיכה שדיברנו עם האנשי מקצוע, תפריט מותאם אישית אליכם, מענה על שאלון לאחר שאתם מזמינים את המוצרים ישירות מהחברה, לא מאף אחד מאיתנו, אנחנו נטו מקשרים אתכם לחברה, אתם עונים על שאלון, והמסלול הזה כולל בתוכו 3 ערכות של טיפות שמספיקות לכלל התוכנית ל-100 ימים, 3 שקיות של שייקים, שזה 84 ארוחות, יספיקו לכם לכלל התוכנית, וניקוי רעלים לחודש הראשון. אוקיי, דוקטור עומר הירש דיבר על הניקוי רעלים, מעבר לזה אני גם אומר לכם שניקוי רעלים מומלץ לכל אדם, גם על פי הרפואת המזרח, גם על פי רפואת הרמב״ם, והיום גם הרפואה הקונבנציונלית המערבית כבר מדברת על ניקוי רעלים, יש לנו פה ניקוי רעלים מהפכני שיודע לנקות ברמת התא. זה המסלול הטוב ביותר, כלל המסלול הזה עולה 30 שקלים ליום, רשום פה 31, ירד שער הדולר. המסלול שאתם רואים מצד ימין למטה, זהו מסלול של טיפות פלוס ניקוי רעלים לחודש הראשון, וזה 20 שקלים. ישנה חשיבות אדירה לשייקים, קחו את זה בחשבון למי ש... המסלול הזה מעניין אותו, והמסלול השלישי שאתם רואים זה 3 ערכות של טיפות, ניקוי רעלים 1 ושקית שייק 1, כמובן שככל, שימו לב שהפרימיום היא ערכה גם יותר משתלמת, מהסיבה שהחברה מביאה הטבה שקונים את המוצרים בשלישייה בתהליך שלם, יש הוזלה של המחיר, קחו את זה בחשבון שהערכת פרימיום גם פר מה שאתם משלמים, אתם מקבלים הרבה יותר. אז אלו המסלולים. כדי לעזור לכם לקבל את ההחלטה החיובית עוד היום, וכמו ששיתפנו אתכם, אנחנו פשוט משתפים אתכם בתהליך שאנחנו עברנו, ואנחנו מזמינים אתכם לעבור אותו גם. ולכן כדי לעזור לכם לקבל את ההחלטה החיובית עוד היום, יש לנו בתוכנית 30 יום סביעות רצון. מה זה אומר? אתם מתחילים את התוכנית, אתם יכולים להשתמש במוצרים, מגיע שליח DHL, מביא לכם את הערכה הביתה, אתם עונים על שאלון, אתם תצטרפו לקבוצה הבאה שנפתחת שבוע הבא, קבוצת מרץ, ובעצם אתם מתחילים 30 יום ראשונים, אם מכל סיבה שיהיה אתם לא מרוצים, אתם יכולים להגיד אנחנו לא מרוצים, להחזיר את המוצרים לחברה, השילוח לאירופה יהיה עליכם, אתם תקבלו 100% מכלל הערכה חזרה, וזה רק אומר כמה אנחנו בטוחים בתהליך שלנו, ואנחנו יודעים שאתם תתאהבו ממש בימים הראשונים.
אז התוכנית הבאה, כמו שאמרתי, נפתחת שבוע הבא. התוכנית תעניק לכם, אחד, שליטה בתיאבון. אני יכול להגיד לכם שברגע שאנחנו בלופ, והאינסולין מנהל אותנו, והרגלים הישנים שלנו מנהלים אותנו, אז הרבה פעמים הרגשות מדברים. אוקיי, אז בעצם שליטה בתיאבון. הדבר השני זה שמירה על רמת אינסולין נמוך בדם, אנחנו מקבלים את זה גם דרך תוספי התזונה היהודיים שתומכים בכם בתהליך, וגם על ידי התזונה המותמת בתוכנית ששומרת על אינסולין נמוך. הדבר הבא זה איזון הורמונלי, שאני יכול להגיד לכם שזהו נושא שגורם להמון תסכול אצל גילאים בני 30 ל-60, יש כבר הגוף עובר המון שינויים, ולכן אנחנו צריכים לתת המענה לאיזון ההורמונלי. הדבר הבא היא בריאות מנטלית, שאנחנו מקבלים את זה גם על ידי תמיכה דרך הפורמולות, בהפחתה של החשקים לפחמימות ומתוקים, וכמובן על ידי המרצים וכלל התמיכה שאתם מקבלים כאן בתוכנית. וכמובן ניקוי רעלים ברמת התא, שהוא ייחודי וחדשני. אין שום ניקוי היום בארץ שיודע לנקות ברמה הזו, כולל מתכות כבדות, וזה כולל את התהליך. וכמובן, שינה טובה בלילה, שדוקטור עומר הירש דיבר על זה, על ההבדל בין שינה של 7 שעות ל5 שעות. אתם מקבלים גם בהדרכה כיצד לישון, וכמובן גם דרך העזרה של הפורמולות, מעבר לזה שהפורמולות גם נותנות רוגע ושלווה, אז גם אם השינה שלכם היום היא טובה בלילה, אנחנו מבטיחים שיש יותר טוב. תוכנית 100 ימים ב-30 שקלים ליום, אתם מקבלים תהליך שהוא מתנה לחיים שלכם, אתם מקבלים את האפשרות לחיות בגוף ובגזרה שתמיד חלמתם, ואני מאמין בלב שלם, ואנחנו המרצים מאמינים בלב שלם, שבזכות התהליך שתחוו אותו בצורה כל כך נעימה וטובה, אתם תעבירו את זה הלאה, ומי שירוויח מזה, זה הילדים שלכם, הבני משפחה, הסביבה הקרובה, ותזכו להעביר את ההשראה הזו הלאה. כמו שאמרתי, זוהי תוכנית לאורח חיים בריא. אז אנחנו סיימנו. לסיכום, תוכנית 100 ימים מעניקה לכם ליווי ותמיכה גם תזונתית, תודעתית, גופנית ונפשית. כדי להתחיל, אנחנו מזמינים אתכם לפנות עוד היום לאדם שהזמין אתכם. כמובן, אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי. המטרה שלנו זה שתעשו את הצעד הראשון בלב שלם. אז אם יש לכם שאלות, גם אפשר לשאול עכשיו. גם אפשר לשאול בפרטי את האדם שהזמין אתכם. לכל חברי הפייסבוק שלנו, שזו קבוצה שמונה כבר מעל ל-1,500 אנשים, תודה רבה שאתם צופים, השידור הזה זמין עבורכם, ותודה רבה על הקהילה המדהימה הזו, שנותנת ערך בבריאות 360, פיזי, מנטלי, כלכלי. תודה רבה. יש שאלות אגב, סליחה שאני קוטע, אם יש שאלות למי שיקשיב בפייסבוק, אז פשוט תכתבו בשרשור, ותתייגו את הבן אדם שיזמין אתכם כדי שהוא ידע לענות לכם. נכון מאוד, ותודה רבה לדוקטור עומר הירש, המרצה המבוקש ביותר, אני אוהב אותך מאוד, זה פשוט תענוג ומאוד רגוע להרצות איתך, זכות. ואם יש לכם שאלות, זה הזמן. אני גם יודע לאברהם על באמת... אני כל פעם מחדש נהנה לשמוע איך אתה ברוגע, מסביר את הדברים, ואני לא יודע לדבר ככה, אצלי זה בהילוך חמישי. אוקיי, אם יש למישהו שאיתנו בזום שאלות, אז זה הזמן, ואם לא, אז אנחנו נסיים כאן את השידור, באיחור של 6 דקות ממה שהבטחנו, אבל לא נורא, תסלחו לנו, הקשבנו לקווין קודם, זה הכניס אותנו למצב רוח חיובי. נתן את דברו עוד לפני שהדברים נאמרו. Don't stop me now, חבר'ה. יאללה, ערב מקסים. ערב מעולה, ותודה רבה שוב שהצטרפתם אלינו,
ואל תפחדו לעשות את הצעד. אין לכם מה להפסיד חוץ מאת עצמכם של מחר. זה דמיוני אנחנו אומרים, הפחד הזה הוא לא באמת שם. לגמרי. ביי, תודה רבה. לילה טוב לכולם.